מאוד מחזק לעמוד כאן ולשים לב שאנחנו נמצאים ממש מול קודש הקודשים. ממש מהמקום הזה, מי שמסתכל לשם רואה, עכשיו יש שם שואלים, אבל בדרך כלל שם זה עומד מקום השכינה, שם ציווה השם את הברכה החיים עד העולם, שם אבן השתייה שהיא התשתית של כל ההוויה כולה, של האנושות כולה, של הגלובוס כולו, ודאי של עם ישראל כולו. לא לחינם הרב לצהל נמצא כאן, כי במקום הזה היה עומד הכהן ושורף את הפרה האדומה ומתאר את כל כלל ישראל. חוץ ממה שמאפר פרה היו מתארים את פלוני ואלמוני שנטמעו בטומאת מת, מכאן ביום שריפת הפרה היה עם ישראל נטהר, עד כדי כך שחכמנו אמרו שכשהיו שורפים את הפרה האדומה היו נטהרים שבעה ימים, כמו שבעת ימי מילואים שחונכים את המקדש, כמו שבעת ימים שכהן גדול מכין את עצמו ליום כיפור לטהר את כלל ישראל. יש כאן במקום הזה מקום שמטהר את כולם, וזה כל כך מעצים לדעת שבתקופת הרב זצ"ל, הרב היו לו מתנגדים, לא כולם נהרו אחריו, בישיבה לא היו כל כך הרבה תלמידים. והיום, פחות מ-100 שנה אחרי פטירתו, יש בארץ מאות ישיבות. מאות ישיבות שפזורות בכל הארץ מקצה לקצה. עשרות אלפי תלמידים. אלפי רבנים שמתחיים מהאור הזה, מהתורה הזאת, מהקדושה הזאת, מהחזון, מהמבט, מהעומק, מהאמת, מכל הדברים המיוחדים שיש בתורה המחיה הזאת. תורה שיש בה הרבה חזון שאנחנו זוכים לראות איך הוא מתממש. ממש בחינת חכם עדיף מנביא. אבל לא רק חכם עדיף מנביא באופן שהוא רואה את העתיד, אלא חכם שיודע גם לעמוד על עומק כל דבר. לא רק להסתכל בחיצוניות שלו, אלא להבין את השורש הפנימי שמניע אותו. ובאמת, זה אחד. היכולת לראות דברים בעומק, היא מאפשרת לראות את הדברים בעתיד. והכוח המיוחד של הרב זצ"ל היה לא רק בימיו, אלא מה שאנחנו רואים, מה צמח ממנו. פעם שמעתי מהרב נרי זצ"ל שאומר, כתוב בחז"ל, יפתח בדורו כשמואל בדורו. זאת אומרת, מנהיג כמו יפתח, הוא באותו דור כמו הנביא, שמואל הרמתי. אבל מתי רואים את ההבדל? בדור אחר, לא בדור. כשעוברים כמעט 100 שנים, אתה מבין את הגדלות של שמואל הרמתי. אותו דבר אנחנו רואים על הרב זצ"ל, שכשכל שעוברות יותר שנים, יותר התורה שלו הולכת ומתפשטת ועולה, ממש כמו שחכמינו לימדו אותנו על דרך הקודש, על המעיין שיוצא מבית קודשי הקודשים, שככל שהוא ממשיך, כך הוא מתעצם, כך הוא מתרחב, כך הוא מחיי, כך הוא מרפא, כך הוא מביא ברכה. זה דרכה של קדושה, מוסיף והולך.
ממש מוסיף והולך. יהי רצון שזכותו של הרב תגן על כל מי שנמצא פה, על כל התלמידים בכל הארץ, בכל העולם, שהתורה תחיה את העם כולו, תעודד, תחזק, תפריח, וכן יהי רצון ולומר אמן. יישר כוח.